ויאמר אדוני אל משה, נטה את ידך על הים, וישובו המים, ויכסו את הרכב לכל חיל פרעה הבאים אחריהם בים. לא נשאר בהם עד אחד. תותח. מה אמרתי לכם שאחי יסדר אותנו, לא ככה? משה! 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 אלוהים! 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 בדיוק, הוא ולא אחר, בדיוק כמו שהבטחתי לכם. הוציא אתכם מארץ מצרים, העביר אתכם את הים, ועכשיו... הפתעות לכולם! לא, עכשיו לארץ המובטחת! איזה אידיוטים. וואי, איפה הארנק שלי? מישהו ראה פה את הארנק שלי? מה קרה? שיט. כנראה נפל לי הארנק כשחצינו את הים בחרבה. נו שטויות, מה הבעיה? דבר עם משה פה, יפתח את הים, תביא את הארנק, פתח לו את הים. לא, אנחנו לא מתעסקים עכשיו עם שום ארנק, אין לנו זמן, אנחנו הולכים לארץ כנען. אני לא זז בלי הארנק הזה. עזוב את הארנק עכשיו, בואו אחריי, נו. רגע, מה הבעיה? דבר שנייה עם אלוהים. שיפתח לו רגע את הים, שימצא לו את הארנק, זה שנייה בשבילו. לא, אני ממש לא הולך לבקש עכשיו מאלוהים שימצא לו את הארנק. מה הוא אמר? מה זה? מה הוא אמר? שאלוהים לא יכול למצוא לו את הארנק. לא, זה לא מה שאמרתי. לא אמרתי שאלוהים לא יכול. זה כי הוא לא מתעסק בדברים קטנים כאלה. מה דברים קטנים? כל החיים שלי בארנק הזה. היומן שלי שם. וואו. איך אני יודע מה התוכניות שלי למחר? לצעוד לארץ כנען. זה לא מה שאנחנו אמורים לעשות היום? זה רחוק, זה לוקח יותר מיום אחד. באמת? אז תגיד לאלוהים שיעשה איזה פוף קטן ויקפיץ אותנו לכנען. ובדרך שיביא לי את הארנק, שיפתח שנייה. לא, זה לא עובד ככה, ציפי. מה הוא אמר? שאין אלוהים. זה לא מה שאמרתי, ברור שיש אלוהים, הוא עכשיו פתח בשבילכם את הים. בטח יש לזה איזה הסבר מדעי. ורגע, למה הוא לא התייעץ איתנו לפני זה מה אנחנו מעדיפים? נכון מאוד. תקשיבו, בואו נעשה הצבעה. מי שרוצה שאלוהים יקפיץ אותנו לכנען, בלי כל החרטה של המדבר, שיגיד אני. אני. מה? לא, אהרון, לא. אנחנו עכשיו לא עושים שום הצבעה. אוקיי, משה צודק, הצבעה זה רעיון מטופש. בואו נשלוף קשים! לא, שום קשים ושום הצבעה. אז איך אלוהים ידע מה אנחנו רוצים? נכון? זה לא מעניין אותו מה אתם רוצים, זה אלוהים, זה הכל פה חלק מהתוכנית הגדולה. מה התוכנית הגדולה? זהו, שהוא לא בדיוק מעדכן אותי. נכון, זה היה יכול להיות הרבה יותר נחמד אם הוא היה מעדכן אותי קצת, אבל לא, הוא לא אומר לי למה, כי הוא אלוהים, אולי זה מצחיק אותו. רגע, אז אני לא מבין למה אנחנו הולכים אחריך בכלל. נכון מאוד. חבר'ה, בואו. אני רוצה להזכיר לכם שהאיש הזה הפך מקל לנחש. בסדר, רוצים להגיע מהר לארץ כנען. אתם חושבים שזה בעיה בשבילו? אם הוא רוצה, הבן אדם בשנייה מעמיד לכם פה כרכרות זהב, לוקחים אתכם עד לארץ. מדהים. תראה להם, משה. אני לא יכול לעשות את זה. אוקיי. יש לנו פה בעיה, לא נעים, אני מצטער, מסתבר שיש פה אי-הבנה. אני לא רוצה להשתמש במילים חריפות יותר כמו הונאה, אבל מסתבר שאח שלי משה לא יכול לקיים את ההבטחה שלו. נו, מה תעשו? תהרגו אותו בגלל זה? נו, שכל אחד יעשה מה שהוא מבין. מה אתה עושה? לא, אנחנו נהרוג אותו, בטח! מה זה? למה אנחנו... תראו, מצאתי את הארנק! איך זה? איך הגיע פתאום? אלוהים מצא לך את הארנק! עם של קקות.